יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו. תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך בה אנו לעתים חולמים, ונביט איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות הסתתרו לו בעורף. נגלה חייכנים אשר בחורף חשבנו לפחדנים, יחייכו ניצנים והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ בכל בוקר. יגיע קיץ רך ומפשיר ויצא לו זמיר, ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ, יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד פזמון. תודה, תודה רבה.